בעצם מה זה ואיך זה יכול לעזור לנו בכל הנושא של פיתוח תוכנה. אז קודם כל קצת אני מפתח הרבה מעל לחמש שנים, בעיקר אני עובד על... בהתחלה התחלתי במקור, הגעתי מהתחום הזה של ניהול בקרת יצירה בעברית, Configuration Management, וכששמעתי על הכנס בעצם חשבתי על מה הייתי רוצה להרצות. הרבה פעמים הייתי מקבל שאלות מחברים אחרים שיש מפתחים, בעצם מה אתה עושה? מה זה בעצם ניהול בקרת יצירה? מה זה אומר? חשבתי שזה היה נושא שיוכל לעניין. שימוש פרקטי יותר, לא רק פיתוח של מודלים בפרל, לא בהכרח ווב, אלא איך פרל משמש עכשיו בחברות גדולות, אתה יכול לשמש לנו ולעזור לנו לפתח מוצרים אחרים בשפות אחרות. אז קודם כל נדבר על מה המוטיבציה בעצם בכלל להשתמש בי. אנחנו בעצם מתחילים כשהחברה קטנה, יש בדרך כלל 2-3 מפתחים, אנחנו מפתחים ביחד ואין איזושהי בעיה של טיומים, בדרך כלל יושבים ביחד, אין הרבה, זאת אומרת, אין הרבה קונפליקטים, כל אחד יודע בדיוק על מה הוא עובד. הבעיה מתחילה בדרך כלל שהחברה גדלה. החברה גדלה, אנחנו רוצים עוד מוצרים. הקוד שלנו, הקוד בייס הולך וגדל, ואז בעצם נוצר איזשהו מצב שישנם חוסר טיום. לדוגמה, אנחנו רוצים לתמוך בגרסאות שונות בברנצ'ים שונים של התוכנה, זה לא משהו לינארי, זאת אומרת, יש לנו גם את הריליס המרכזי, אבל אני לא מדבר כרגע על, נניח, אם אנחנו מפתחים אתר, אני מדבר אם נניח אנחנו מפתחים לתוך חברה שמפתחת, לצורך העניין, פיירוולים, ויש לנו עוד מוצרים נלווים, אז יש לנו כמובן את המוצר המרכזי, אבל אם יש לנו לקוח מאוד גדול שמבקש פיצ'ר מסוים מיוחד, אנחנו נפתח בשבילו פיצ'ר ספציפי, או שאם יש לו קונפיגורציה מסוימת שהתיקון הוא בעצם תיקון בקוד, אנחנו נצטרך לדעת שאנחנו עושים שינוי, לדעת לשחזר את זה. יש כמובן את הנושא של הוטפיקסים, לדוגמה Windows, יש לו, מוציא באופן קבוע שבועי הוטפיקסים, וגם יש לנו עניין של גרסאות בטא, זאת אומרת, אנחנו לפני שאנחנו מוציאים את הגרסה הסופית, לפעמים אנחנו נרצה להוציא גרסת בטא, אבל הפיתוח במקביל נמשך, זאת אומרת, אנחנו צריכים לזכור מה אנחנו הוצאנו, ויש גם פיתוח, ויש את הברנץ' של בעצם של הבטא. חוץ מזה, כמו שאמרתי, שהחברה גדלה, יש מספר רב של מפתחים, לצורך העניין, אז הרבה אנשים עובדים על אותו פרויקט, צריך להיות איזשהו תיאום פה בין האנשים. כלומר, נניח, אני וחבר שלי עובדים אפילו על אותו, לא רק על אותו פרויקט, אלא גם על אותו קובץ, לצורך העניין, צריך שיהיה איזשהו תיאום. אחרת נמצא איזשהו בלאגן, מישהו עושה שינוי, דורש לשנות לחבר שלו את השינויים, או שאני לא יודע מי שינה מה. יכול להיות, ישנם מצבים שאנחנו תומכים במספר פלטפורמות גם. זאת אומרת, לא תמיד אנחנו עובדים רק על יוניקס, לפעמים אנחנו עובדים גם על ווינדוס, לא תמיד זה בדיוק אותו קונפיגורציה של המוצר. זאת אומרת, יכול להיות שגם המוצר שלנו מתקמפל בצורה שונה, בגלל שזה מערכת יוניקס מסוג שונה, או שזה ווינדוס, גם המערכת מבצעים שונות, וגם הרבה סיבות שאנחנו כן נרצה לשמור קונפיגורציה שונות למערכות הפעלה שונות. וכמו שאמרתי, התיאום בין המפתחים, זאת אומרת, זה לא רק בין המפתחים, יש לנו תיאום של צוות אחד עושה שינוי במקום אחד, צוות שני מושפע מזה, גם שנדע מה קורה, וגם שנוכל לגשת כאילו לצוותים אחרים, למשל יש מי שכתב את הדרישות, יש להם צוותי טסטים, זה לא רק פיתוח. בשביל זה יש בעצם את הקונספט שנקרא Configuration Management, שזה אומר בעצם להתחיל בקרת יצירה. מחפשים דרך לנהל את הקוד, את תהליך הפיתוח בצורה נוחה. עכשיו, Configuration Management זה בעצם סט של רעיונות, של חוקים, אבל אין בעצם קונספט מוגדר. זאת אומרת, אין איזשהו, אף אחד לא יגיד לך בדיוק איך לעשות את הדבר הספציפי, כי זה משתנה בהתאם לתרבות של החברה שאתה נמצא בה, בהתאם ל... חיי מוצר, בהתאם לפרויקט, השינוי מנוהל, ישנם הרבה תהליכים, זאת אומרת, ישנם הרבה דרכים, זאת אומרת, יש למשל שיטה של סקראם, שזה באיטרציות קצרות יותר, ישנם שיטות אחרות שהן יותר ארוכות, ישנם סוגים שונים של מוצרים, ישנם מוצרים שיוצאים כל שבוע, ישנם מוצרים שיוצאים פעם חצי שנה. קודם כל, בוא נדבר מה זה בעצם לא... אז זה לא רק בעצם ניהול גרסאות, וזה לא רק ניהול שינויים, זאת אומרת, לא רק ניהול דאגים, וזה לא רק הדרך שבה אתה בונה את המוצר שלך.
שומעים, ובעצם בא לענות לנו על הדבר מאוד, על השאלה האולטימטיבית בעצם שהיא באה לענות, זאת אומרת, משהו השתנה בקוד, מי עשה את השינוי, ואם, ו... או בעבר זה עבד, איך אני חוזר לקונפיגורציה הקודמת שבה זה עבד. זאת אומרת, עבד לי משהו, ניסיתי, נצליח לי, מתי הפיתוח יתקדם, עברה שנה, אני רוצה שפה נחזור למצב הקודם. ואתה זה, נניח לצורך העניין לקמפיין איזשהו מוצר, ולהגיע בדיוק לאותה צורה שבה הוא היה לפני שנה. הרעיון שבעצם שאנחנו נוכל בעצם לשלוט בשינויים, לא שאתה אומר שיהיו שינויים, שאנחנו נדע שיש לנו איזשהו תר שהוא בעצם התוכנה שעובדת, אלא איך לשחזר בדיוק, לשחזר ולהגיע בדיוק לאותו מצב. אנחנו כן משתמשים בעצם בניהול גרסאות, בכלים של ניהול גרסאות, אבל כמו שאמרתי, זה בעצם זה די, אין, זה די פלקס, זאת אומרת, אין דרך ספציפית לעשות את זה, זה משתנה מחברה לחברה. אוקיי, אז זו דרכים לעשות את זה. אני רציתי, בחרתי כמה דוגמאות קצרות. שוב, כמו שאמרתי, יש הרבה דרכים, אבל ישנם כמה דוגמאות שמועד אף, חשבתי שזה יעניין. אז הראשון זה גיטור. כולנו מכירים ורשן קונטרול, יש פרפורס, יש קליקייס, יש SDN שמשתמשים הרבה, ויש גיט. ההבדל ביניהם הוא שההבדל העיקרי בין המודרניות לפחות מודרניות, שגיט למשל הוא דיסטריביוטד. מה זאת אומרת דיסטריביוטד? זה אומר שאם אנחנו, במקום שיש לנו סרבר אחד שמחזיק את כל הקוד, בעצם הקוד נמצא אצל כולם על המחשב. יש לי בעצם כל העץ אצלי, ואין איזשהו סרבר מרכזי שמחזיק את כל הקוד. כל ההיסטוריה. כן, כל ההיסטוריה וכל בעצם כל השינויים שעשינו. זאת אומרת, כל העץ נמצא אצלי. אתה מדבר על ריפוזיטורי או על מה? כל הרפוזיטורי בגיט נמצא אצלך. הכל בעצם. לפי הבקאפים. אין לך בעיה של בקאפים ככה? אתה רוצה מחר לעשות בקאפים יומיים, אם קוד נמצא אצל כל יוזר, אתה עושה בקאפ לדבר כזה? יש בעיה. זה הבעיה. יש פה איזושהי בעיה. אז זה מביא אותנו בעצם איזשהו דיבייט, זאת אומרת, יש עניין של ב-SVN, אז זה נמצא בכל בסרבר אחד, אני בתור צוות IT או SCN, לא משנה איך זה מחולק בחברה, אני מגבר ודואג שכל פעם זה יהיה מגובה. מישהו חדש מגיע ויודע בדיוק איפה נמצא הקוד שלו, הוא מסיים יום העבודה, הוא שולח את הקוד שלו לאותו מקום. בגיט זה לא ככה, בגיט זה נמצא אצלי על המחשב ואני יכול להתחבר לחבר שלי ולשלוח עליו. אז יש עוד בעיה. אם כולם עובדים על לפטופים, אם אחר אחד הלפטופים לא קיים, אין לי גרסה. חלק מהקוד לא נמצא אצלי. נכון, נכון, יש בעיה של סינכרון. יש בעיה של סינכרון, אבל זאת אומרת, אתה יכול לצורך העניין להגיד שאתה יכול לשלוח לחבר שלך, יש פה עניין של שיתוף. בגדול, אם תחשב על זה כ-SVN, יותר אפשר לחשוב שהמפתחים הם בעצם סוג של ילדים. אומרים להם מה צריך לעשות, יש איזשהו סרבר מרכזי. לא, אנחנו עובדים מ-CVS, גרסה של SVN למעשה, אבל אצלנו הרפוזיטורי נמצא מקום אחד. אוקיי. לא, בגיט, גם אפשר מקום מרכזי בגיט, אבל זה עוד סטפ. זה סטפ אחד לעשות צ'קין, וסטפ שני לעשות פוש לסרבר. או סינכרון, או איזשהו סינכרון באו. או כאילו כולם כותבים לאיזשהו מקום מרכזי, לאיזשהו שייר, אבל אפשר לעשות. אבל בכל מקרה, שוב, זה נכון מה שהיא אומרת פה, שבעצם, אז בגיט בעצם האחריות נמצאת על המפתחים, בעצם אנחנו חושבים על המפתחים יותר כמו אנשים מבוגרים, אפשר להגיד. זאת אומרת, בסדר, זה משתנה, כמו שאמרתי מחברת חברה, אבל אפשר לחשוב על המפתחים כאנשים מבוגרים. זאת אומרת, אנחנו סומכים עליהם שהם ידעו להסתנכרן ביניהם, יש להם את הטבריים שלהם, אתה יכול לעבוד על פיצ'ר מצליח, לשולח החדש שלך או למי שמנהל את הטבריים שלך, לא מצליח, אתה יכול למחוק את זה וזה נגמר אצלך. יש איזה תיקונות שזה מאוד פלקסיבילי. אבל כמו שאמרת, באמת צריך לסמוך פה על המפתחים, וגם צריך להגדיר פה איזושהי שיטה, צריך מישהו שינהל את הטבריים. אני חושב שמישהו מציא שיטה שקוראים לה גיטפלואו. היא מאוד מעניינת כי בעצם הוא בעצם הגדיר שיש לו, הוא מגדיר פה את כל הבראנצ'ים שלו, זאת אומרת כל הקווים של המוצר, יש לו את המאסטר בראנץ, שזה בעצם המוצר כמו שהוא נמצא בחוץ, במקביל יש לו בראנץ של עוד פיקסים, זאת אומרת מוצר יצא החוצה, גילו שפתאום צריך לשחרר איזה עוד פיקס, מוציאים לבראנץ של עוד פיקס, מתקלים את מה שצריך, הוא חוזר ויש פה גרסה 0.2. זאת אומרת, זה דיאל מתוקן. במקביל יש לו מה שנקרא את ה-Development Branch. פה מתנהל כל הפיתוח. אז בגלל שמתנהל כל הפיתוח, אנחנו בעצם רואים פה את הנקודות, זה מה שנקרא Baseline, כאילו, כלומר, מפתח בא, הוא רוצה, לפני שהוא שולח את הקוד שלו, הוא בודק שהוא בעצם נמצא לגרסה הכי עדכנית, וזה מתקדם.
כשמסיימים את הפיתוח, יש מה שנקרא ריליס ברנץ'. זאת אומרת, סיימנו לפתח את כל הפיצ'רים שאנחנו צריכים לפתח, אנחנו שולחים את זה לריליס ברנץ', מישהו שמנהל את הריליס ברנץ', ופה אנחנו רק מתקנים את הבאגים. ברגע שזה הסתיים, אז הגענו למאסטר ברנץ', יש לנו גרסה. מהדברמנט ברנץ', כמובן שאנחנו עושים פיצ'ר ברנץ', שתי צבעים שונים, עובדים הפיצ'רים שונים, זה מתקדם, זה מחזר בחזרה לדבלופמנט ברנץ', סיימנו את הדבלופמנט, הגענו לריליס ברנץ'. איך יכול להיות שני סורסים לאותו גרסה, לאותו ריליס? איפה? כאן, בדיוק, איפה היד שלך, כן. אפשר לחשוב על זה כגרסה 0.1, גרסה 0.2, זאת אומרת, תוצאת הגרסה, היא בחוץ. גרסה 1.0 יש לה שני ברנצ'ים. יש לה שני סורסים, סליחה. אחד בא ממאסטר, אחד בא מירוק, מהדיבלופמנט. זה גרסה ראשונית, בזמן הזה פיתחנו. אנחנו בריליס ברנץ' יצא לנו עוד פיקסים, וזו הגרסה החדשה של אותו מוצר. זאת אומרת שהחץ מ-0.2 ל-1.0 הוא לא קיים. 0.2 ל-1.0? לא יכול להיות שני סורסים לאותו ריליס, נכון? לא, לא. ריליס בא מ... בסדר, אבל ברגע שתמיסת אולי קשה להבין, אבל כשאתה בעצם שולח לפה, אז בעצם אתה יוצר פה בייסליין. זה בעצם הכל מפה, השינוי היחיד בין פה לפה זה בעצם כל מה שיש פה. זה יכול להיות מיליון פיצ'רים, זה לא נכון. לא, זה כאילו סנאפ שוטים של המאסטר פר גרסה. בדיוק, נו. לא. הכל ממורג'אז. מה הבעיה? כן, אתה ממורג'אז. מה זה? השינויים שיש לך לפה לפה זה כל מה שיש בדברמנט. מה הבעיה? אין לך... טוב, בסדר, אני אדבר לך. באופן. אז פה לצורך לברנצ'ינג סטארטג'י זה... זה כבר באמת כן, אבל... אפשר לדבר על זה כבר. לא השברת מה זה מת. אוקיי, נכון. אבל כעיקרון, נכון, צדק, אבל כעיקרון בין פה לפה אנחנו לא סתם תורסים את הגרסה, אנחנו עושים איזשהו מרץ', הכל מפה. אני לא בטוח, דרך אגב, שאנחנו כן עושים את המרץ', אנחנו לא צריכים לעשות כאן מרץ'. אם אנחנו עוברים מייג'ר ריליס בגרסה... הכל מפה הוא בעצם משוכפל פה. אתה מתקדם, אז בדיוק. בסופו של דבר הוא מגיע לפה. בדיוק, אז אין טעם במרץ'. המרץ' אבל הוא קורף רק כשאתה מתחבר למנהל. יותר מזה, תחשוב, כשאנחנו ניתן... נעשה דליברי, נלך ל... טוב, בסדר, נדבר על זה אחר כך. אוקיי, אז בכל מקרה אני... אולי אני אמצא רגע, אבל רציתי להראות. חוץ מהרעיון הזה בעצם, אז אמצא, יש לנו איזשהו קונספט, אבל מה שיעשה פה זה בעצם שהבן אדם הזה שחשב על אנבי, הוא בעצם יצר איזשהו סט של כלים, זאת אומרת, שבנויים על גיט ושל, ובעצם עוזרים לך בעצם לנהל את כל התהליך הזה. אז מפתחים בעצם במקום שמצטרכו להתעסק בכלל עם גיט יותר מדי ו... לדעת לפתוח בראנץ', פיצ'ר בראנץ' וכל הדברים האלה, בעצם הוא יוצר איזשהו משהו בשם, הוא שם גיט, רווח פלואו, שם הפיצ'ר, ואז בעצם הוא יוצר לך בראנץ' פיצ'ר, בראנץ' דבלופמנט. זאת אומרת, הוא בנה פה איזשהו סט של כלים שמתאים בעצם לרעיון שלו של גיט פלואו, ואז בעצם הוא יכול לעבוד עם גיט, כי יש איזשהו סט של כלים מוגדר. אז פה ה-URL, אם שאנחנו רוצים את זה, כאילו אופן סורס פייל, זה די מגניב. עוד כלי שהוא מאוד נוח, זאת אומרת, יש הרבה חברות שמפתחות דברים האלה אין-האוס, יש חברות שפשוט לוקחות מוצר מוכן, וג'נקינס למשל הוא דוגמה לכלי שבעצם הוא וובי, של Continuous Integration, ובעצם אנחנו מדברים, כשאנחנו שולחים את הקוד שלנו, אנחנו יכולים בעצם לעשות build מהווב, build מצליח, אנחנו מקבלים ירוק, אפשר לשלוח אותו לטסטים, אבל build נחשב, אנחנו יכולים לקבל עליו חיווי אחר, שולח אימיילי, notifications, והוא גם כלי מאוד נוח. מישהו עובד יצא לו לעבוד עם זה? כן, בואו. לא, יש לך פגש מקומה שפשוט לא... קודם עם Team City, איך הוא יחזיק את Team City? האמת שאני לא מכיר את זה. אבל... זה חינם. Team City עולה כסף? אבל לא על זה. גם ג'נקי. אוקיי, ג'נקי זה בעצם פורק שיצא מהאצון, זאת אומרת, הוא נשאר אופן סוף. תלוי אם זה C, תלוי אם זה יכול להיות יותר, זה יכול להיות כל דברים אחרים. אתה קובע בעצם. בסופו של דבר מה שהמפתח רואה, הוא רואה את המערכת הזאת, הוא רואה את הקליק להזמין ביד ומה
מהקצה של הברנץ'. והבנייה מתבצעת אצלך לא קל. והבנייה לא, מתבצעת בפישטר. אנחנו פעם לא נרצה שהבנייה תתבצע אצל המפתח, כי יש מפתחים עם קונפיגורציות שונות, אני לא יודע מה קנה מהמחשב. בסופו של דבר צריך ללכת למפתחים. בילד רשמי, אני רוצה שיהיה איזשהו בילד משין, שעליו נמצא את הג'נקינס, לוחץ ובוא, מתחבר למכונת הבילד, או שהוא מתקמפל, לא משנה, או באותו סרבר. לא, כמה סרברים? זה לא סרבר אחד, זה לא מוגבל. יש לך אפשרות לעשות כמה סלייבים? יש לך, כמו שאמרנו, יכול להיות פלטפורמות שונות. נכון. זאת אומרת, אם יש לי סוגים שונים של Windows, קרנלים שונים, אני רוצה שכל פעם... לא, אז בואו. כדי לך שאני בא להתקמפר את זה. מי עוד המתחרים של ג'נקינס? כן, אם כמו ג'נקינס יש לך את הדסון, שממנו זה יצא, הם די דומים, ויש... הדסון וג'נקינס זה אותו דבר. יש קוויקבילד שהוא גם... הדסון וג'נקינס זה אותו דבר. זה לא אותו דבר, הדסון הוא שייך לסאן אם אני לא טועה, ג'נקינס יצא עם זה, והם רוצים פשוט... כי אורקל גם לא יצא, בגלל זה הם החליפו את השם. לא, זה פשוט פרקטיקה, אז מתנהלים אבל במקביל, זאת אומרת, נראה לי יכול להשתנות. אין דבר. כרגע, נכון לעכשיו אין יותר מדי. נחשוב לעכשיו אין. פלאגינים... ג'נקינס זה נשאר כן. חוץ מזה, אז יש עוד כלים שאני לא כל כך מכיר, אבל יש לך את בילד פורג'מן יותר, ויש לך... יש לך אחד של אלטסיה, אני לא כל כך מכיר. יש אין קיר. עוד תהליך שהוא קצת... לא כל כך מתייחסים אליו, אבל יש איזשהו עוד תהליך כמו תהליך הפקאג' בעצם אחרי שאנחנו מסיימים את הביט, יש כולם מכירים את התהליך הזה של הדבלופמנט, הטסטים, יש איטרציות, ויש לנו כל הזמן מבין בפקאג' בדרך כלל אנחנו לא מביאים ל-QA בסופו של דבר, בדרך כלל אנחנו תמיד מביאים ל-QA את הביט, אנחנו נביא לו בעצם את המוצר המוגמר, הפקנה מלאה, אם זה לא איזשהו ובסייט, אבל שזה אתר, אבל... אם זה באמת מוצר שמתקינים על דסקטופ או על לפטופ, אנחנו נביא אותה לכם על עצמם. ובעצם יש פה איזשהו חוץ מהבילד עצמו, יש פה פקינג. אז סתם אני חשבתי על זה לפני ההרצאה ואמרתי, אוקיי, בילד כולנו יודעים איך עושים, יש מייקפייל, יש הרבה שיטות, כמו שגם סוייר לא עכשיו של לפקד פר, אבל נניח יש לנו אתר, נניח יש לנו מוצר כלשהו, אנחנו רוצים, לפקד אותו בצורה של RPM. ב-RPM, לפני שאתה מריץ עליו, ה-RPM, בעצם הקבצים בנויים כמו שאתה רוצה שהם יועתקו, יש לך קובץ שאומר איך אתה רוצה שהם יועתקו במכונה של הלקוח. אז סתם לדוגמה איך שימוש גם בג'נקינס, בפרל, איך בסופו של דבר יכול לבצע את זה, אז סתם אני נניח, הגדרתי לעצמי איזשהו קובץ ג'ייסון, שנניח לצורך העניין נמצא בכל אחד מהמוצרים, בכל אחד מהמודולים, ואומר לו מאיפה לקחת את הקבצים, כמובן שזה סתם, אני סתם אתן פה דוגמה, זה משתנה מחברה לחברה או מארגון לארגון, אבל אז נניח, אני סתם עשיתי פה סט של חוקים, איך קוראים לקובץ, מאיפה לקחת אותו, איך אני רוצה שיקרה למכונה, מה הדסטיניישן שלו, ובעצם איזה מערכת הפעלה. זאת אומרת, אם אנחנו נגיע לבילד סרבר, הוא בעצם סולאריס בכלל, אז הוא יתעלם ממשהו שהוא מוריד בו. אם הוא כתוב לו, אז הוא כן יעתיק. ואז, סתם, לדוגמה, אז יש פה איזשהו... אתם יכולים לראות? לא. לא? יכול לראות. תראי, אני אכבד את האורך. כן, מאמינים. אפשר? אז סתם, עשיתי פה קטע חוד שבעצם... אוקיי. בסדר, זה לא כל כך רואים. אנחנו רואים שיש משהו שם. כן. אבל בעיקרון, אנחנו... אפשר לעשות פה איזשהו סקריפט שבעצם הג'נקינס... הג'נקינס בעצם נוסיף לו עוד איזשהו תהליך, נקרא לו נניח פקאג'ים, בסוף הביל, ואז בעצם הוא יוכל לפרסם את הקובץ ג'ייסון הזה, ואז בעצם בהתאם לחוקים, אני סתם עשיתי פה חוק לדוגמה של אופרייטינג סיסטם, אנחנו דוקים איזה אופרייטינג סיסטם, אם אנחנו האופרייטינג סיסטם הנכון, או שזה מדובר בכל המערכות הפעלה, אז אנחנו נעתיק את זה ללוקיישן שאנחנו נרצה, ואז בסופו של תהליך אנחנו בעצם ניצור את ה-RPM, או UPKG אם זה סולאריס, או אם זה FreeBSD יש להם PKG, הפוך, אם זה סולאריס PKG AMD, יש להם מה נסתובן. יש שאלות? אם יש, את האמת אני הייתי רוצה רק בסוף לשמוע אם יש פה אנשים שעובדים גם ככה, איך עושים את זה לארגון שלכם. אוקיי, ועוד משהו שאת האמת זה יותר מתקשר לפר,
כמובן שכל הקוד שלכם שאתם, בעצם המערכת שלכם טובה עם איזשהו קוד, הסכמים של פרק, כמובן שגם היא צריכה להיות איזשהו סוס קונטרול, גם לה צריך להיות בעצם אולי מוצר פנימי, אבל גם לה צריך להיות איזשהו מודול במערכת. סתם בדיוק מודול שקראתי הרבה מזמן במיילינג, קוראים לו טאסק ג'נקינס, שהוא מתקין בעצם את כל הרבה כלים שמשמשים לפיתוח פרל בג'נקינס. זאת אומרת, הם מאוד יכולים לעזור לך לנהל קוד של פרל באמצעות ג'נקינס. יש פה את הכתבה על זה, את ההכרזה על הריליס, ויש פה את הלינק להוריד את זה. זהו. זה נמצא באינטרנט או משהו? אני אשים אותו עכשיו. אז לא כתבנו את הלינק הזה. כן, זה צולם, אבל אני אשים את זה עכשיו. יש שאלות? ככה ניסיון לתנות כוללים ל... בלימוד הצורה. כוללים? כל, גם פרסטנטות, גם צ'יין מנג'מנט. יש הרבה מוצרים שהם עולים כסף והרבה כסף, למשל כמו RTS של IBM לדוגמה, שמוקדים עם פתרון למה שאני טועל מהדרישות, הוא מלך את הדרישות, את דיזיין, ואז את כל התהליך של הפיתוח. לא יצא לי, הייתי זה פעולה, לא יצא לי, לא התרשמתי, אבל לא יצא לי גם לעבוד עם זה. זאת אומרת, זה מערכת שעולה הרבה כסף, אני לא בטוח. שהיא שווה, שמה שווה לקנות אותה, אולי שווה לך לפי... מה, כישלון יותר נעים? כישלון יותר נעים? ראיתי כישלונות, וכישלון יותר נעים כשאתה מחזיק סנדוויץ' נחמד מכנס IBM או משהו. אבל זה... לא, אתה יודע, זה דברים שאתה נכנס אליהם, אתה לא יודע... יש את הרוב המערכות האלה. אוקיי, זה יהיה אבל יש, כאילו... הכל שאלה של מה אתה בעצם רוצה ואיך הארגון שלך, אני לא... אני חושב שאני מפחיתה שיש איזשהו ארגון, איזשהו מבצר מדב שמתאים לכל הארגונים בעולם. זאת שאלה, האם מעקב חי באגים, באג טרקים, התקלת תוכל לסוס? באג טרקים, כן, הוא נכנס, לא התעכבתי על זה, אבל יש שם הרבה מערכות, זאת אומרת, אתה בטח מכיר מפרויקטים של קוד פתוח. זילה, אנטיס. בדיוק, ויש לנו גם מוצרים כאילו מסחריים, כמו שלמשל של IBM יש להם קליר קווסט, שהוא מוצר מאוד מוביל, וישנם הרבה אחרים, ואז זה בעצם מתחבר לך שוב עם הפינצ'ר שאתה עושה, הפינצ'ר שאתה עושה, הפינצ'ר שאתה עושה, כן. עוד שאלות? מישהו רוצה אולי לספר איך עושים פקאג'ינג או בילדינג או תהליך בילדינג, זה דומה למה שדיברנו עליו? כן, זהו, ויש את ההצעה באמת של ירון בארבע, שהוא גם מתחבר להצעה הזאת, שבעצם הוא מסביר איך הוא בונה מערכת של ביל, במקום דוס, נכון? טוב, אז תודה רבה.